אז מה קורה חברים, היום זה סרטון הדלפות, בבקשה לייק וסאב תודה. אז אני מאמין שכבר ראיתם סרטונים שהעונה היא אולי עונה של גיבורי על, כי בחלק אחת עונה 4 זה היה עונה של גיבורי על, חלק 2 עונה 4 גם היה של עונה של גיבורי על, שזה אומר שאולי פורטנייט רוצים להמשיך את הרצף של העונות של פורטנייט, אז אולי גם עונה הזו יהיה עונה של גיבורי על. ועונה הבאה בעוד חודש. שני דברים שיודעים שפורטנייט עובדים על זה, מההתחלה של העונה זה סקטבורד ואופנוע. ידוע שפורטנייט גם עובדים על זה. התמונה של הבטל פס של עונה 4 מזויף, אבל זה אולי מתקרב? ומי שלא יודע, מחר שיתוף פעולה של דרגון בול. עכשיו אתם תראו את הסרטון של השיתוף פעולה של דרגון בול לא רשמי. פרסם פורטנייט, אי שחקני אנדרואיד. בעדכון של השבוע הבא, במכשירים עם אדווינו 660 ומעלה, תהיה אפשרות להריץ את פורטנייט במהירות של 90 FPS. התקנים שקודם לכן היו להם 90 FPS יפעילו אותו מחדש. אם המכשיר שלך תואם, תמצא את ההגדרה זמינה לאחר שתדכן. תודה שצפיתם.